עכשיו הרעש בא משם. אילת, איזה בעייתיים אתם, השם ידעים. היום אני הולך פה בטיילת באילת. אז מישהו אומר לי, לא ידעתי אם זה אתה או לא אתה. אמרתי לו, למה? אומר, וואלה, לא זיהיתי אותך ככה. אמרתי לו, מה זה ככה? אז אומר לי, ככה. אמרתי לו, תקשיב, צדיק. אני מחנך את הילדים שלי, שלפני בגדים תהיה בן אדם. הבגדים לא קובעים מי אתה. שאלתי פעם את הצדיק הרב ישעיהו פינטו, בעקיפין, למה הוא שינה את הסוג לבוש? הוא אמר, כדי שאנשים ילמדו שסוג לבוש לא קובע מי אתה. התורה מחנכת אותנו, והרב פה, השתבח שמו, הרב רותם היקר והקדוש, הרב רותם חזן, באמת, באמת, שכולו לשם שמיים, כמה תשבוכות קיבלתי עליו, נבעלתי. אמרתי, מה אתה מושיב אותי לידו, רבי דניאל? מה אתה, אתה שוגע? אני אומר, לא, רבנו, לא, מה אתה, לא, מה? אמרתי, לא, אני גדול בגודל, מה אתה מושיב אותי ליד גדול בזה, יש דבר שמולד. ועוד הרב, הרב של, של כולנו, הרב רפאל ויצמן, השתבח שמולד, זכיתי לראות אותו, אני אומר, יותר מהמספר אצבעות שיש לי בגוף, וכל פעם מחדש התעליתי מחדש. יש לנו אנשים שקשורים לשנינו, ליאור גניש אחד מהם שהוא אהוב ליבי, ועוד אנשים גדולים, השתבח שמו לעד שקשורים לשנינו. אז השתבח שמו לעד. אז היום ככה ש... אני בדיוק מספר על הטיילת, אתה מבין? והנה מי שהיום נתן לי שייק, אני עד עכשיו לא... אני עד עכשיו מהשייק הזה, הלכתי לתומר המתוק לאכול באשכרה, אשכרה פינק אותי. ואני אומר, אני באתי לאילת, עד שהתחלתי דיאטה, הלכה דיאטה. זה עשה לי שייק, השתבח שמו לעד. אמרי? איזה מתוק, הוא ראה אותי. עכשיו, ראה אותי, הוא לא זיהה אותי, ראה אותי על אזרחי. אז ששאלו אותי, היה איזה מישהו, וואלה, איזה לשאול. אמר לי, וואלה, לא זיהיתי אותך ככה. אמרתי לו, אז אמרתי לו, תקשיב, קודם, אז מאיפה הבאתי את זה? באמת, אז היה מאוד חשוב לי. שדרשתי דרשה על זה ואמרתי את זה, נתן לזה בקצרה ככה, זה אפילו לא התחלתי את השיעור, אבל כתוב, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. ושם יש, תבח שמולד, מעל 70 פוסקים, מעל 70 פרשנים שמפרשים את הפסוק, מה זה ויהיו בכל עת בגדיך לבנים? התורה מצפה ומבקשת מאיתנו שכל הזמן יהיה נקיים. איפה? בבגדים. מה הכוונה? הכוונה, מה זה הבגדים? בגדים, מה אנחנו, איך אנחנו לובשים בגדים, על פי מה, על פי המידות שלנו. אני מתוודא, מי שרוצה לקנות לי חולצה, אני אקסטרה, אקסטרה לארג'. כרגע. הייתי אקסטרה לארג' לפני שבאתי לפה הרב. אז אני פעמיים אקסטרה, נראה לי, כן, אבל שלבר שמולד, החולצה הזאת כבר הכפתור, לא רוצה להראות לכם, הוא לכימון שמאל, מתפוצץ, זו שנייה, אני אומר. אני אגלה, אבל מה זה יהיו בגדיך? יהיו מידותיך. למה הבגדים, אדם לובש אותם לפי המידות שלו. אם אני אשים על עצמי שמאל, זה חצי גוף. אם אני אשים על 4 אקסטרה לארג', אני אראה רחב יותר מדי, לא צריך, עזוב. אבל אם אני אשים על המידות שלי את הבגדים שמתאימים לי, אז זה בעצם המידות של האדם. יהיו בגדיך, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, הכוונה שבכל עת אתה תהיה עם מעשים טובים, לא עם בגדים נקיים. חשוב להיות עם אדם נקי, כמו שאומרת הגמרא, תלמיד חכם שיש עליו קטם, אנחנו יודעים מה ההמשך, אבל יש לזה הרבה פירושים, זה לא שיעור שלנו, אני רוצה לבלבל אתכם. אני רוצה לגעת בנקודות האלה שמאוד מאוד חשובות לי, ממש חשובות לי. וזה בן אדם לחברו, וזה לפני לבוש, וזה לפני כובע. אני אומר את זה כבר 9 שנים בדרשות שלי. אני רגע לפני שאני בא לשיעור, אני שם את הכובע ואת הז'קט עליי. רגע מיד אחרי שנכנס לאוטו, כולם רואים ויודעים את זה, אני מוריד את הכובע, מוריד את הז'קט, שם עליי איזשהו... איזה קפוצ'ון או איזשהו שריג ונכנס לאוטו ואני חוזר להיות רונן. כי הכי טוב בעולם זה לפני הכל תהיה בן אדם. לכן כתוב טוב שם משמן טוב ולא כתוב טוב התואר מהשם שלך. לא כתוב על התואר שלך, לא כתוב טוב להיות בעל תואר מלהיות בעל שם, אלא כתוב טוב שם משמן טוב. קודם כל תהיה בן אדם. אם לא נהיה בני אדם, מה זה שווה בעולם? אז לא משנה איך אתה לבוש, אני כבר... אני במיוחד בדור הזה, שאתה רואה אנשים עם שחור לבן, עם לבוש חרדי ששכחו בפורים להוריד תחפושת, אז אתה אומר, היום לפעמים מפחיד לבוא שחור לבן. מפחיד אפילו היום להיראות חרדי, כי לחרדים אין חיבה. כי כשרואים אדם שמייצג את השם ומתנהג ההפך מה שהשם ציווה, אז אתה לפעמים נגעל ונרתע ואפילו דוחה אותם ממך.
אז אני אומר, לא, אני אומר שמסתכל, אתה יודע, שאלו אותי כבוד הרב, למה סביבך יש אנשים שמתוך 100% אולי 20% שחור לבן? אמרתי, כי אני בחיים לא דרשתי מהחברה הקרובים שלי להחליף לבוש. אף פעם לא ביקשתי להחליף מלבושים. אז מה אני כן מבקש? להחליף מעשים. לכן הגמרא בראש שנה ט"ז אומרת, שינוי מעשה, הוא משנה גזר דינו של האדם. אם אתה רוצה שישתנו אנשים סביבך, או תהיה טוב לסביבה שלך, או שתהיה טוב לאלוקים שלך, שהוא זה שבסוף משלם, נותן לך וגם לוקח ממך, תשנה את המעשים שלך. ובשנות מעשים לא צריך לשנות בגדים, צריך לשנות את הבפנים, לא את מה שיש בחוץ. כי בגד הוא על הגוף. מעשים הם בתוך הגוף, הם בתוך הנפש, הם בתוך הנשמה שלך. לכן בכל עת יהיו בגדיך לבנים, שהמעשים שלך יהיו טהורים.